I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought but I was kind, and sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart, cut the cord. Are we human, or are we dancer? My sign is vital, my hands are cold, and I'm on my knees looking for the answer. Are we human, or are we dancer? Send my condolences to good. Give my regards to soul and romance. They always did the best they could. And so long to devotion. You taught me everything I know. Wave goodbye, wish me well. You've gotta let me go. שלום, ערב טוב, זו נטל גרישי, מדווחת פה מבלרני קאסל. היום הולדת של המלכה עינת פלד עומדת להתחיל, וכמו שאתם רואים אנשים מתחילים להגיע. יש פה הרבה מאוד סלבס שמגיעים ואנשים חשובים. אנחנו נערכים פה, זה כמו שאתם יכולים לראות, זה בית הקיץ שלה. יום הולדת תתחיל בקרוב, יהיו פה מסיבות ותהיה פה פייסט לא נורמלי. אנחנו ממש מתרגשים ומחכים. היי נתי, מזל טוב אהובה שלי, אוהבת אותך. 50 שמח, נחגוג בקרוב. היי נתי אהובה, המון מזל טוב ליום הולדתך. אני כל כך שמחה שאת חלק מחיי. אני מאחלת לך שתמשיכי להיות כל כך מדויקת בכל מה שאת עושה. אשת חינוך לתפארת בכל רמ"ח איברייך, אמא לביאה, בת זוג מהממת וחברה טובה. לעשור החדש אני מאחלת לך שתזכי להמון נחת מהילדים, תמשיכי לגדול, להתפתח ולעסוק במה שאת אוהבת ולקצור הצלחות. תמשיכי לטייב ולקייף והכל מדויק, ונעשה את זה גם ביחד ושתהיי מאושרת. אני אוהבת אותך מאוד ושמחה מאוד שאת חלק מחיי. מעריכה אותך. עינתי, מזל טוב ליום הולדת. מאחלת לך להמשיך לכבוש יעדים, לסמן וי ולעבור אותו. תמשיכי לגדל משפחה לתפארת וילדים מהממים. ואת צ'יקי שלנו. מזל טוב מותק, אוהבת אותך. 50 שמח, זה 40 החדש. מזל טוב עינתי. 50 זה 30 החדש. 40 החדש. 50 זה 30 החדש. מזל טוב, אוהבים אותך. מזל טוב עינתוש, מאחלות לך בריאות, שמחה ואהבה. עינתוש שלנו חוגגת 50. מי היה מאמין עם איך שאת נראית? אני מאחלת לך אושר, שמחה, בריאות. תמשיכי להיות אימא מדהימה ואישה מטורפת לשי שלנו. אני ממש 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 מאחלת לך שתישארי כמו שאת, בריאה, טובת לב, אישיות כובשת, מפוצצת בחברים, מפוצצת בנתינה, ושהאור מלמעלה ישלח לך רק אושר, טוב ושמחה. אמן, אמן. עינתוש, אוהבים אותך, שיהיה הרבה מזל טוב, לעוד הרבה שנים של חברות. שי כל הפלוטילה רק חשב איך לארגן לך הפקה רצינית. אלוף. אז שיהיה הרבה מזל טוב, אוהבים. עינת היקרה, המון המון מזל טוב. אנחנו מאחלים לך שתמשיכי להיות תותחית על חלל כמו שאת, לפרוח בקריירה המדהימה שאת עושה עם המשפחה, עם הילדים, ושנמשיך לנצח להיות חברים. אוהבים אתכם ואותך מאוד. מזל טוב!
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday gorgeous עינת, happy birthday to you. מזל טוב מותק. ברוכה הבאה למועדון ה-50. מאחלים לך אחלה יום הולדת, אוהבים אותך מאוד. הכל נופל, הטוסיק נופל, הציצים נופלים, הכל נעשה... חוץ מאצלה. כמובן. עינתוש! ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, הן מוכנות לשוב נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפשר עד אילת. אבל לא עינת. לא, עינת, המתכננת שלנו, והיוזמת שלנו, והנהגת שלנו, קחי אותנו לאילת. לא משנה לאן. אין דבר כזה, חברה מושלמת. את השטויות ולאישה, ותשאלו אותי, כל העולם התרבותי. אבל לא עינת, לא עינת כזאת, אבל עינת כזאת. נשאר לביטחון, לא יצא גם לירקון. אבל אותנו ולוקחת ביד השנייה. ספורט, יוכלת חתיכת פעם בשבוע מתוקים. נכון, כל השבוע, ולוקחת את המתוקתקת, ומזמינה, אין עליה, אוי מי גאד, בת 50, מה פתאום 40? 40. עינתוש, אחותי הגדולה, אחותי המושלמת, אחות שהיא מודל השראה לכולנו, במיוחד למי שמהיום הראשון הייתה בשבילה כמו אמא שנייה. וונדר וומן אמיתית וגאווה לכולם. הכי כיף שיש מישהו שפשוט אפשר להתקשר אליו ולשפוך את הלב בפניו, או לעלות על הג'יפ ולנסוע לערד שעתיים הלוך, שעתיים חזור לכל כיוון ולפטפט כל הדרך. אני אוהבת אותך ומאחלת לך שנים ארוכות של בריאות ואהבה עד אין קץ, שתוכלי לספוג פנימה את כל מה שאת מעניקה מעצמך החוצה. וזהו? כן. עינת יקרה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אני מאחל לך שלפחות עוד 70 שנים מאושרות, גיסה טובה, מחנכת מעולה, אימא מעולה. אנחנו תמיד שמחים לראות אותך, להתייעץ איתך, להיות בחברתך, שתמיד תהי מאושרת ותחייכי ותהני מהילדים, ושכל מה שאת רוצה שיתגשם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעינת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעינת. מזל טוב עינת. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך המון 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 מזל טוב. אתה יודע בת כמה היא? בריאות ונחת ואהבה. אתה יודע בת כמה היא? אתה יודע בת כמה עינת? אתה יודע בת כמה היא? 50, מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך. עינת היא האהובה שלנו, מזל טוב 50 פעם. איחולים לבריאות שלמה, שתגשימי, שתחלמי, שתעשי, שתבלי, שנזכה להוסיף רגעים מאושרים ואוהבים לתרמיל החיים שלנו ביחד, כולנו. באהבה גדולה ושמחים שיש לנו אותך. נשיקות. עינתי יקרה ואהובה, כבר אמרנו. חוגגים היום את הולדתך לפני 50 שנה. שנינו אוהבים אותך כביתנו. מוכירים את מזלנו שזכינו בך לקלתנו. מעריכים אותך מאוד מאוד כאשתו של בננו, ומכבדים מאוד את אמהותך לנכדינו. גאים בך. מאוד. מאחלים לך עוד הרבה שנים שמחות, אוהבות וחוגגות, בבריאות טובה ובאהבה גדולה.
אוהבים, אוהבים, אוהבים. אוהבים, ועוד קצת אוהבים. ועוד קצת ועוד, ולכל החיים. תודה. היי, פתאום ראינו שנשארו לנו עוד איזה 30 שניות ממה שיוקצב לנו. היינו קצרים מדי. אז אני לא זוכר אם אמרנו לך, פשוט. אבל אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך. נכון, נכון מאוד. יחתי בת 50, מי היה מאמין? אנחנו כבר מכירים יותר מ-30 שנה. ומה לא עברנו יחד? עברנו חתונות, לידות, טיולים, ארוחות והרבה מאוד כיף. למרות שלא גרנו בארץ, הצלחנו לשמור על קשר מאוד טוב, הרבה מאוד בזכותך, בזכות האירוח הנפלא והארוחות הטעימות וכל הכיף שהיה בלפגוש אתכם כל פעם שהיינו בארץ. אנחנו מאחלים לך תמשיכי ליהנות מהמשפחה המורחבת ומהמשפחה הגרעינית, מענבר, מעידן ומשייקה שלנו, ומאחלים לך הרבה טוב, שתהני מהדרך קדימה, ועם המון בריאות ואושר, ואוהבים אותך מאוד. מאוד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעינת. חג לא סתם. טוב, נו, עינתי היקרה, אנחנו מכירים כל כך הרבה זמן, שממש אני מרגיש שאת אחותי היקרה או בת שלי. וואי, איך זה נשמע. וואי. שיהיה לך המון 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 מזל טוב. שנה טובה, ויום הולדת שמח, אושר ואושר, ורק בריאות והמשך זוגיות נהדרת עם שי, ועם הילדים הנהדרים, אוהבים אותך. אחותי האהובה, מזל טוב ליום הולדת 50 שלך. אני אוהב אותך מאוד, אני מאחל לך בריאות ואהבה והגשמה עצמית ושמחת חיים, ואני אוהב אותך. מזל טוב. גיסתי האהובה, אני מאחלת לך את כל הטוב שיש לחיים האלו להעניק. שתמשיכי להשתבח עם השנים. אישה אהובה, טובת לב ויפה שאת. נשיקות, אוהבת אותך מאוד. שיהיה לך יום הולדת שמח. שתהיי בריאה כל השנים. עינתי אהובה, יום הולדת עגול שמח, נשמה. מה קשור אלייך בכלל 50? אז המון נחת משי והילדודים. תמשיכי תמיד לדחוף קדימה ועדיין ליהנות מהקסם שבפנאי. וכמובן המון הצלחה במלאכת החינוך והניהול, שתהיה המשך עשייה מספקת. אין עלייך, אוהבת אותך מאוד. עינת אהובת ליבי, הגעת לגיל שאפשר להתחיל, מאחלת לך המון מזל טוב, שתמשיכי להיות בייעוד שלך, שתמשיכי להיות בן אדם שאני הכי סומכת עליו בעולם, הכי סומכת על המילה שלך, שתהני מכל דקה ופשוט תמשיכי להלך קסם בעולם.
עינת היא חברה הכי טובה שלנו, אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך המון המון מזל טוב לקראת הגיל המדהים הזה שלך, ושתחי הרבה מאוד שנים באושר ובבריאות והרבה מאוד הגשמות של כל הדברים שאת מייחלת אליהם, שתצליחי בהם, ואוהבים אותך. תמשיכי להיות מהממת, שנה משגשגת של המון אושר, בריאות, אהבה והגשמה עצמית, אספורטיביות כמו שאת, ואוהבים אותך המון המון המון. מזל טוב! מזל טוב, מזל טוב אחותי הגדולה, אוהבת אותך המון המון המון, לא מאמינה בכלל שאת בת 50, זה הזוי, שתמשיכי להיות מאושרת, ואוהבת אותך המון. מזל טוב עינת! I love you! עינתוש אלופה, שיהיה לך המון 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 יום הולדת שמח, אוהבים אותך, שתצליחי, שתמשיכי להיות המנהלת הכי טובה שיש, ונשיקות רבות, ושנמשיך לבלות ביחד. כל מה שהיא אמרה, וגם שתסבלי את שי ואת התחתונים שלו, אבל תשאירי לו אחד עם קרעים, זה בסדר, לא לזה. נשיקות. אוהבים המון המון המון, מזל טוב. מזל טוב יקירתי, האישה הכי הכי, היא מאושרת כל כך, אמא מושלמת, אישה אוהבת, חברה טובה, כנה וחכמה, אני מאחלת בריאות ושפע, שמחה והגשמה עצמית. מזל טוב יקרה ואהובה, מה אפשר לאחל לך לכבוד ה-50? אז קודם כל, שתמשיכי להיות מצטיינת כמו שאת, אמא מצטיינת, רעיה נהדרת, מורה, רכזת שכבה, מחנכת, סגנית. לא יכולתי לאחל למשהו יותר טוב. ועכשיו את גם מנהלת מצטיינת. אני מאחלת לך שעכשיו, ב-50 שנה הבאות, תמשיכי להיות מדהימה כמו שאת, חברה נהדרת, בת נהדרת להורים שלך, ואני מקווה שגם תצליחי ליהנות גם מהמחמאות שאת מקבלת, וגם מכל העשייה המאוד משמעותית שלך. אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב. לעינתי האהובה והיקרה, לכבוד גיל ה-50 המיוחד שלך, שתמיד נראה לנו רחוק, והנה הוא כבר הגיע. לכבוד הגיל העגול, שהוא בהחלט לא צחוק, והוא כבר פה, וזה בכל זאת מפתיע. לכבוד מאורע שכזה, יש צורך לפרוק, לספר ולהשמיע, לך ובשבילך. רוצים לומר המון כיף ואושר, עם המון אהבה. 50 שלך, זה בשלות ובגרות, וניסיון רב שנים. זה לא יותר שחור או לבן, גיל של גוונים. זה לדעת לצלוח, להבין מה חשוב באמת. זה לשים דגש על העיקר ולהבין שהוא מתרחש כעת. אנו הורייך אוהבים ומתרגשים, מלווים אותך מתחילת הדרך. מאחלים לך עשייה פוריה, אהבת אמת וחיים בריאים וארוכים. ביחד הקמנו משפחה גרעינית לתפארת עם עמית, עדי ועידית המקסימים. כולנו רוצים עבורך את הטוב ביותר, ומזכירים לך להמשיך לעשות טוב לעצמך, לעשות ולא לוותר. הרבה פיקחות ואהבה הענקת לכולם. הגעת לגיל שכולנו, מי שהגיע ומי שעתיד להגיע, של בגרות ושלמות עם עצמנו, והסביבה שלומדת לקבל אותנו כפי שאנו. ואכן, יש בזה ניחוחות מסוימת ורגיעה שלא זכינו לה בצעירותנו. עינתי שלנו, צנועה, החלטית, נחפצת, נחושה בדעתך. עם הרגליים יציבות על הקרקע, ניחן בחוש טעם טוב. ממך אפשר ללמוד הרבה בתחומים רבים. על הליכות, חינוך, תובנות ועוד כהנה וכהנה. ולסיום, איך אפשר שלא להזכיר את בן זוגך שי?
איתו הקמתם משפחה נהדרת, עם עידן ועם בר המקסימים. שי תמיד לצידך, הולך איתך יד ביד לאורך כל הדרך. וברור לכולנו שלמרות כל הקשיים לעתים בחיי היומיום, היטבת נתי לגדל משפחה ולהחזיק את הבית, הילדים והחינוך, ולהצטיין בעבודתך כמנהלת בית הספר. ושי תמיד לצידך, מעריץ ומעריך, תומך ואוהב. ועידן החייל שאנחנו בעורף תמיד אוהבים ודואגים לשלומו, וענבר תלמיד בכיתה י"ב שהשנה מסיים את לימודיו. אנו מאחלים לך ש50 השנים הבאות תהיינה מוצלחות ובריאות, לא פחות ואפילו יותר. אוהבים אבא ואמא. איך תאמרי לו ילדה, אמרת אין לאן ללכת, הוא לא ידע, ואת כמו רוח שותקת, והזמן שלך אם רק תתני לו והזמן שלך אם רק תגיעי שער איתך, והזמן שלך אם רק תתני לו והזמן שלך אם רק תגיעי שער איתך, אם זה הזמן שלך שעוד לקראתך מונח, אם זה הזמן שלך, אז כשתלכי הדלת תיפתח, ולא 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 הוא לא ישכח. תבטחי בו ילדה ונשאר בגפו נתמכת, בשלך, ואת באותו הקצר, והזמן שלך אם רק תתני לו והזמן שלך אם רק תגיעי שער איתך. אמא מזל טוב, אשתי אהובה, אני אוהב אותך הכי בעולם. לא יכלתי לבקש אישה יותר טובה. אני כאן עם שתי הילדים החמודים שלי, ואני כמובן אכתוב לך גם משהו בפרטי, והם רוצים להגיד לך משהו, רק תדעי שאני אוהב אותך הכי בעולם, ואין כמוך. אמא, אני אוהב אותך מאוד, מעריך אותך ברמות, ברכה תקבלי באירוע, ואני מת עליך, אוהב אותך. אמושה יקרה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב, אושר, כושר, בריאות ויושר. ושאני באמת אוהב אותך הכי בעולם, ושבכל מתחת יתגשמו. כי זה הזמן שלך, כי זה